פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ואתחנן היא הפרשה שבאה בקביעות לאחר תשעה באב, כפי שמביא הטור להלכה שהשבת שמקדימה את תשעה באב היא פרשת דברים, שם מופיע גם הפסוק איכה אשא לבדי תורככם מעשיכם ורווחכם, והשבת שלאחר תשעה באב היא תמיד פרשת ואתחנן. אנחנו בעזרת השם היום לא נעסוק בענייני הפרשה אלא נעסוק בענייני ההפטרה שנקרא בעזרת השם בשבת זו. ההפטרה היא מספר ישעיהו, הנפתחות במילים נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם, דברו על לב ירושלים וקראו אליה, כי מלא צבאה, כי נרצה עוונה, כי לקחה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. ידוע לכולם שההפטרה הזאת שנקרא השבת היא הראשונה מתוך שיבה דנחמתה. מכאן ועד ראש השנה יש לנו שבע שבתות, שבע שבועות שקוראים הפטרות שלא קשורות לפרשה אלא קשורות לנחמה, והסדר מופיע בתוספות במסכת מגילה בדף למד א' עמוד ב', מביא תוספות שהסדר הוא יש לנו שלוש הפטרות של פורענות: ג' דפורענותא, שיבה דנחמתא ותרתי דטיופתא. יש לנו שלוש של פורענות, שבע של נחמה ושתיים של תשובה. הנחמה מתחילים בנחמו נחמו עמי, זו הנחמה הראשונה, ותאמר ציון ענייה סוערה אנוכי אנוכי רני עקרה קומי אורי סוס אסיס. ההפטרה האחרונה היא שבת פרשת ניצבים, סוס אסיס בהשם, היא ההפטרה האחרונה מתוך שיבה דנחמתה. השתיים של התשובה זה ההפטרות שקוראים אותם, האחד בצום גדליה, זה דרשו השם בהימצאו קראו באותו קרוב, וההפטרה שמקדימה את יום הכיפורים היא שובה ישראל עד השם אלוקיך, זה ההפטרה שמקדימה את יום הכיפורים. מה הסדר של ההפטרות? התוספות מדבר עליהם שככל שההפטרות עולות ככה הן משובחות יותר, אלה דברי תוספות. שואל המדרש, המדרש מופיע בפסיקתא רבתי בפרק כ"ט, כך אמרו חכמים, שבע נחמות למה? למה ישנם שבע נחמות? גם אם תאמר שיש לך תלתא דפורענותא, אתה יכול להביא כנגדם תלתא דנחמתא. גם אם אתה רוצה לומר שהנחמה היא כפולה, אז תביא שש. למה אתה מביא שבע נחמות? מה פתאום שבע נחמות? למה זה שבעה דנחמתא? אומרת הפסיקתא, אחת, שהקדוש ברוך הוא מצווה לצדיקים שינחמו את ירושלים. הקדוש ברוך הוא מצווה את הצדיקים שינחמו את ירושלים. שנייה, שאברהם מנחם לירושלים. שלישית, שיצחק מנחם לירושלים. רביעית, שיעקב מנחם את ירושלים. חמישית, שמשה רבינו מנחם את ירושלים. שישית, שירושלים מבקשת תנחומים אחרים ואינה מקבלת תנחומי הצדיקים. שביעית, שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מנחם לציון ולירושלים, שנאמר אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. שבע נחמות, הראשונה הקדוש ברוך הוא מצווה את הצדיקים, אברהם בא לנחם, יצחק בא לנחם, יעקב בא לנחם, משה בא לנחם, וירושלים לא מקבלת תנחומים עד שהקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו מנחם אותם. מי שירצה לראות את כל סוגי הנחמות שכתובים בדברי הנביאים, יפתח את מדרש שמופיע בילקוט שמעוני, או מופיע בפסיקתא רבתי בפרק כ"ט, בילקוט שמעוני בישעיה באות תמ"ג, מופיע מה אברהם ניחם, מה יצחק ניחם, מה יעקב ניחם, ולמה משה רבינו ניחם, ולמה ירושלים לא מקבלת נחמה. היות והם ניסו לנחם, וירושלים לא קיבלה נחמה, אמר הקדוש ברוך הוא, עליי לנחם את ירושלים. אם הם לא מצליחים לנחם, אני אנחם את ירושלים. שכך כתבתי בתורה, שלם ישלם המעביר את הבערה.
כתבתי בתורה שמי שידליק את האש הוא צריך לשלם את הבערה. ואני הצעתי את ירושלים באש, שנאמר ממרום שלח אש. לכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני מנחם אותה, שנאמר ואני אהיה לה חומת אש סביב. אומר הקדוש ברוך הוא, היות ואני הצעתי את האש בירושלים, אז אני צריך לנחם את ירושלים. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, אני מנחם אותה. בילקוט שמעוני, שם בספר ישעיהו, מביא ילקוט שמעוני תוספת על הדברים. אמר הקדוש ברוך הוא, בואו אני ואתם ונלך וננחמנה. אומר הקדוש ברוך הוא לאבות הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב ומשה. אומר הקדוש ברוך הוא לנביאים שניחמו את ירושלים ולא הצליחו, בואו ביחד איתי ונלך לנחם. זהו שנאמר, נחמו נחמו עמי, אל תקרי נחמו עמי, אלא נחמו עמי. בואו אני ואתם ונלך ביחד לנחם את ירושלים. אומר המדרש, אין ראוי ללך, אלא אני בעצמי, מפני שעברתי על מה שכתוב בתורתי. כתוב בתורה, לא תעבוד בבחור שורך, ולישראל קראתי בני בכורי ישראל, ואמרתי להם, הביאו צווארכם בעול מלך בבל. כתבתי בתורה, לא תשנא את אחיך בלבביך, ואנוכי שנאתיה, על כן עליי לפייסה. כתבתי בתורה, לא תסגיר עבד אל אדוניו, ואני מסרטים לעובדי אלילים, שנאמר אם לא כצורה מחרם והשם מסגירם. כתבתי בתורה, לא תחלה פאת צדך, ואני חיליתי בהם, חמתי, שנאמר קילה השם את חמתו. כתבתי בתורה, שלם ישלם המבהיר את הבערה, ואני הצעתי באש, שנאמר ממרום שלח אש, ואני עתיד לבנותה, שנאמר ואני אהיה לה נאום השם, חומת אש סביב. זאת אומרת, האבות מנחמים ולא מצליחים, הנביאים מנחמים ולא מצליחים, והקדוש ברוך הוא הולך לנחם. מי שיפתח ילקוט שמעוני, מופיע כל אחד ואחד מהנביאים. מה אמר ומה ניחם, מה אמר הושע, מה אמר יואל, מה אמר עמוס, מה אמר חגי, מופיע רשימה שלמה מה כל אחד מהנביאים אמר, והירושלים לא מקבלת נחמה. נשאלת השאלה, למה כל הנחמות הן נחמות כפולות? סוס אסיס, התעוררי, התעוררי, אורי, אורי. כל ההפטרות שישנם כאן בדברי הנחמה, אנוכי, אנוכי ומנחמכם, בכל אחד מההפטרות הנחמה היא כפולה. עיקר השאלה היא לגבי ההפטרה שאנחנו מדברים עליה בשבת זו, שנקרא אותה בעזרת השם בשבת זו, ועליה אני רוצה לעמוד בעזרת השם לנסות ולהבין מה מונח שם. שואל המדרש עצמו, למה כתוב נחמו נחמו עמי? למה הנחמה היא כפולה? אומר המדרש, המדרש מופיע באיכה רבה, פרק א' אות י"ח, גם בילקוט שמעוני בישעיהו באות ת' מ"ה. חטאו בכפליים, לקו בכפליים ומתנחמים בכפליים. עם ישראל חטא בכפליים, לקה בכפליים ומתנחם בכפליים. חטאו בכפליים, שנאמר חטא חטאה ירושלים. לקו בכפליים, שנאמר כי לקתה מיד השם כפליים בכל חטאותיה. ומתנחמים בכפליים, שנאמר נחמו נחמו עמי. זאת אומרת מה שכתוב כאן, עם ישראל חטא בכפליים, לקה בכפליים ומתנחם בכפליים. והשאלה שנשאלת היא, מה יש כאן בעניין הזה של הנחמה בכפליים, ומה זה העניין של לקתה בכפליים? כדי להבין מה מונח כאן, מה זה חטאה בכפליים, צריכים ללמוד דברי חז"ל במדרש. אומר המדרש, לקו בכפליים, חטאו בכפליים, מה החטא בכפליים? שנאמר כי שתיים רעות עשה עמי. עם ישראל עשה שתי רעות, ובגלל שתי הרעות שהוא עשה, אז לכן חטאו בכפליים, לקו בכפליים ומתנחמים בכפליים. איפה זה כתוב כי שתיים רעות עשה עמי? זה פסוק שמופיע בשבת השנייה של מתוך תלתא דפורענותא, פסוקים שאומר הנביא ירמיהו, שימו דבר השם בית יעקב, ושם בהמשך אומר הנביא, כי שתיים רעות עשה עמי, אותי עזבו מקור מים חיים, לחצוב בהם בורות בורות נשברים, אשר לא יכילו המים. שם כתוב שתיים רעות עשה עמי. אומר המדרש, זה פירוש הדבר, חטאה בכפליים. מה זה שתיים רעות עשה עמי? מה מונח כאן במושג הזה? האלשך הקדוש מבאר את שתיים רעות עשה עמי. עקבו מקור מים חיים, משל לאדם שיש לו מעיין שנובע מים כל הזמן. המעיין מנביע מים כל הזמן. הולך בן אדם, עוזב את מקור המים החיים
והולך וחופר לו בור, שלא רק שהוא לא מחזיק את המים, עוד המים נכנסים בפנים, מחלחלים פנימה ונאבדים מן העולם. אז לא רק שאין לו מקור מעיין, אלא הוא פותח בור, והבור הזה מחלחל המים בתוכו ונעלם. אומר הספר, אומר האלשיך הקדוש, זה מה שכתוב כאן. עזבו מקור מים חיים, עזבו את הקדוש ברוך הוא. ובמה הלכו לדבוק? הלכו לדבוק באלוהי כסף ואלוהי זהב. הולכים ודופקים בכסף וזהב, מבזבזים כסף בבורות נשברים. אז יש כאן חטא כפול, החטא הראשון שעזבו את הקדוש ברוך הוא, עזבו מקור מים חיים והלכו ודבקו במה? בבורות נשברים ועבודה זרה. זה מה שאומר הנביא, חטאו בכפליים. הרב שח, הרב אליושיב זכר צדיק לברכה, בספרו דברי אגדה, מנסה להבין מה פירוש הדבר חטאו בכפליים. בירושלמי בסוכה, בפרק ה' הלכה ה', שואל הירושלמי בעצמו, מה זה חטא בכפליים? חטא זה חטא, מה זה חטא בכפליים? אומר הירושלמי, אמר רבי אבא בר כהנא, כי שתיים רעות עשה עמי, וכי שתיים רעות עשה עמי, רק שתי רעות עשו, ולא אלף עשו. מה זה שתיים רעות עשה עמי? אומר הירושלמי, אלא שהיו משתחווים לחמה ומשתחווים להיכל. אומר הקורבן העדה, הם עשו שתי עבירות בבת אחת. מצד אחד משתחווים בבית המקדש, ומצד שני משתחווים לשמש. אז שתיים רעות עשה עמי בבת אחת, זה הכוונה שתיים רעות עשה עמי. כותב הרב אליושיב זכר צדיק לברכה בספרו דברי אגדה, להסביר מה פירוש הדבר שתיים רעות עשה עמי. כתוב בילקו שימויני, בפרשת ראה, או תו תו עין ח', רש"י מביא את זה בפרשת ראה, על הפסוק בתורה, וניתצתם את מזבחותם, לא תעשון כן להשם אלוקיכם. הגמרא לומדת מכאן איסור מוחק שם מן התורה, אבל מה שנוגע, מה שכותב רש"י בשם הספרי, ובמדרש זה מופיע בהרחבה יותר גדולה, אומר המדרש, מניין לנוטץ אבן אחת מן ההיכל ומן המזבח ומן העזרה שעובר בלא תעשה. אדם ששובר אבן מהמזבח או מהעזרה או מהיכל עובר בלא תעשה. מאיפה לומדים את זה? שנאמר, וניתצתם את מזבחותם לא תעשון כן להשם אלוקיכם. את המזבחות של הגויים צריך לנפץ, אבל לא תעשון כן להשם אלוקיכם. מכאן זה הלב בתורה, שאדם שלוקח ושובר את המזבח הוא מנתץ משם אבן. שואל רבן גבניאל בספרי, מופיע בילקוט שימוני, וכי תעלה על דעתך שישראל נוצתים מזבחותיהם חד ושלום? אתה מעלה על הדעת שלך שיהודי ייקח פטיש וישבור אבן מהמזבח, ישבור אבן מבית המקדש? אתה צריך לכתוב לאו לא תעשון כן להשם אלוקיכם? אלא, אומר רבן גבניאל, שלא תעשו כמעשיהם של אומות העולם ויגרמו מעשיהם הרעים למקדש אבותיכם שיחרב. אומר הקדוש ברוך הוא, תיזהרו, אל תעשו מה שעושים הגויים, כי אם כתוצאה מהעבירות שלכם, אתם יודעים לאיפה זה יכול להגיע? זה יכול להגיע שזה יחריב את בית המקדש. אז אמנם אתה לא תהרוס את זה בידיים, לא תחריב את בית המקדש, אבל כתוצאה מהעוונות שלך, מה יקרה? כתוצאה מהעוונות שלך יחרב בית המקדש. אומר הרב אליושיב, זה מה שכתוב כאן, חטאו בכפליים. מה זה חטאו בכפליים? הם עברו את העבירות, זה דבר אחד, אבל חוץ מזה שהם עברו על העבירות, יש כאן עוד דבר, שבעקבות מה שהם עברו על העבירות, הם גרמו לבית המקדש שיחרב. זה מה שנאמר חטאו בכפליים. החטא הכפול, העבירה הפרטית שלהם, ומעבר לעבירה הזאת, הם גרמו לבית המקדש שיחרב. אז זה חטאו בכפליים, לקו בכפליים, ומה התוצאה? ומתנחמים בכפליים. הרב ניימן, בספרו דרכי מוסר, מנסה לבאר את הדברים באופן אחר לגמרי, מה פירוש הדבר חטאו בכפליים. כותב הרב ניימן, זה לא מופיע בספר בתוך הפרשות, זה מופיע בסוף הספר. יש ביור על הפטרות של שבת נחמו, אז שמחפש את זה, זה ימצא בסוף הספר. הוא כותב ביור נהדר להסביר את הדברים. כותב הרב ניימן, ידוע לכולם שהקדוש ברוך הוא הציע את התורה לכל אומות העולם. לא רצו לקבל, כל אחד שאל מה כתיב בה. היות וכל אחד שאל מה כתיב בה, הקדוש ברוך הוא אמר, לזה לא תרצח, לזה לא תגנוב, לא רצו לקבל. הוא בא לעם ישראל, אף אחד לא שאל מה כתיב בה, מיד אמרו נעשה ונשמע, קיבלו את התורה. אומר הרב ניימן, בזה שעם ישראל קיבל את התורה, התורה שעם ישראל לומד אמור להשפיע על כל אומות העולם.
היות והם לא קיבלו את התורה, אז באופן ישיר צריכה להיות השפעה של עם ישראל שלומדים תורה על כל אומות העולם. ולכן כשעם ישראל מתרומם, הוא מרומם את כל העולם איתו. וכשעם ישראל מדרדר, הוא מדרדר את כל העולם איתו. הוא מדבר על זה בהרחבה גדולה, מי שירצה יעיין שם הדברים שלו בפנים. אני רק רוצה לקחת משם נקודה אחת. כותב הרב ניימן, שזאת הסיבה גם שהקדוש ברוך הוא הגלה את ישראל בין האומות, כדי שיתווספו עליהם גרים. למה? שרואים את עם ישראל, רואים את ההתנהגות שלהם, זה מושך גרים. אם אנחנו, התורה, הם לא רצו לקבל אותנו, אז התורה שלנו תשפיע עליהם. בין הדברים שהוא כותב שם, במאמר מאוד ארוך, הוא כותב שהוא נסע להלוויה של החופץ חיים. בנסיעה להלוויה של החופץ חיים, הוא דיבר עם בן אדם אחד שהיה ברכבת, בדרך להלוויה של החופץ חיים. אמר לו אותו בן אדם, בוא אני אספר לך סיפור על החופץ חיים. החופץ חיים, זכר צדיק לברכה, נסע יום אחד ברכבת, הגיע כרטיסן לקחת כרטיסים לביקורת, נתן לו החופץ חיים שתי כרטיסים. שואל אותו הכרטיסן, על מי אתה משלם פה? אז הוא אמר, עליי ועל המזוודה. שואל אותו, מה פתאום על המזוודה? המזוודה כלול במחיר. אמר לו חופץ חיים, כן, אבל בהוראות, בכרטיסים כתוב שמותר לשאת במזוודה עד 25 קילו. במזוודה יש יותר מ-25 קילו, אז קניתי עוד כרטיס בשביל המזוודה. אותו כרטיסן מסתכל על החופץ חיים ואומר, תשמע, נוסעים פה כל יום אלפי אנשים ברכבת, אף אחד לא שוקלים לו מזוודה, אף אחד לא בודקים לו מזוודה, לא שוקלים לפני העלייה לרכבת, לא שוקלים אחרי העלייה ברכבת. כתוב, מה שנקרא המלצה בלבד. זה הכל, אבל מי... אומר, אני לא יודע, כתוב 25 קילו, שקלתי, זה שוקל יותר, קניתי עוד כרטיס. אומר, הכרטיסן כל כך התפעל, כשהגיעו ללידה, זה התחנת רכבת הקרובה לרדין, הגיעו לשם, הוא אסף אל כל הכרטיסנים, וסיפר להם, תראו, מה הרב של היהודים קנה עוד כרטיס בשביל המזוודה. טוב, כזה סיפור מרגש, אז אחד שם אמר, בוא אני אספר לכם סיפור. החופץ חיים יום אחד בא לבית הדואר, הגיע לדואר, ואומר לפקיד שרוצה לקנות בול, קנה בול, ושהוא גמר לקנות את הבול, שילם עליו כמה קופיקס, קרא את הבול. שואל אותו הפקיד, אתה מחפש מה לקרוא, תיקח ניירות, מה אתה קורא הבולים? זה עולה כסף. אמר לו, כן, היה יש לי יהודי עכשיו, ואני יש לי איזה מכתב לשלוח דחוף לווילנה, והוא נוסע לווילנה, הפקדתי בידו את המכתב כדי שימסור את זה בווילנה. נו, אם הוא לוקח את המכתב לווילנה, מה צריכה לה, הממשלה להפסיד מזה שאני שולח עם יהודי מכתב? אז קניתי בול וקראתי את הבול. נו, מה זה עזר? האם יש איזה גוי אחד שכשראה את המעשה הזה מהיום, כשהוא שלח מכתב עם מישהו, הוא קרא בול? ודאי שלא. האם מישהו שקל מהיום את המזוודות, כמו שהחופץ חיים שקל? ודאי שלא. אבל עצם ההשפעה של יהודי קדוש כזה שנמצא כאן, משפיע גם על הגויים, משפיע גם עליהם, שלא יגנבו, לא במשקל, שלא יפרצו לבתים. אומר רב ניימן, השפעת היהודי כשהוא אדם קדוש וטהור, משפיעה על כל הסביבה כולה. על פי זה, אני חושב שזה מה שכתוב בירושלמי. הירושלמי נמצא במסכת בבא מציע. כתוב בירושלמי שיום אחד התלמידים של רבי שמעון בן שטח קנו לו חמור. קנו לו חמור, וכשקנו לו את החמור הוא היה מטונף מכף רגל ועד ראש, היה מלא בבוץ. גם העוקף וגם כל הדברים שעל החמור, החליטו התלמידים, לוקחים אותו לשטיפת מכוניות. לקחו אותו במקום שיש שם צינור, שטפו אותו כמו שצריך, ניקו את החמור מכל הכיוונים, ושהורידו את כל הבוץ מהעוקף, התברר שעל העוקף יש אבן, כדרכם של העגלונים, ששמים כל מיני דברים בתוך האוטו, איזה נעל על האקזוז, איזה בובה על הראי, כל מיני דברים, לשפץ את המראה של האוטו. בקיצור, כנראה שאותו בעל חמור הלך, שם איזה אבן אחת שתבריק בשעת חירום. בקיצור, שטפו את המכונית, גילו, שטפו את החמור, גילו על העוקף אבן, עקרו את האבן במקום, לקחו אותה לסוחר תכשיטים, שאלו אותו כמה זה שווה, אמר, זה שווה הון עתק. ססו ורצו מהר לרבי שמעון בן שטח, אמרו לו, רבי, התעשרת, ברוך השם, זכית באבן. אומר, מאיפה יש אבן? אמר, קנינו לך חמור ומצאנו שם אבן. טוב, אמר להם, מה אתם חושבים? שהוא רבי שמעון בן שטח חפץ להתעשר? אין לי שום מטרה בזה. תלכו, תחזירו את זה לגוי. אמרו לו, רבי, לימדת אותנו שגזל הגוי אסור, אבל טעות הגוי מותרת. מה, למה להחזיר את זה? אמר להם, רבי שמעון בן שטח אינו חפץ להתעשר.
רבי שמעון מצאטה חפץ בדבר אחד, שמה? שגוי יגיד ברוך אלוקי שמעון בן שטח. החזירו את האבן לגוי ואמר הגוי ברוך אלוקי שמעון בן שטח, זה מה שהוא אמר. רבותיי, תארו לעצמכם כמה תורה יכל להחזיק רבי שמעון בן שטח באמצעות האבן הזאת. כולל וישיבה וישיבה קטנה וישיבה גדולה, ולפתוח שם תלמוד תורה להחזיק מהאבן הזאת. מה חשוב לו? שגוי יגיד ברוך אלוקי שמעון בן שטח. מה התועלת שבזה? כשגוי אומר ברוך אלוקי שמעון בן שטח, ובזה רואה כמה אלוקים גדול מרבי שמעון בן שטח. הוא הרי לא מאמין מי זה האלוקים, הוא לא יודע, הוא לא לומד תורה, אבל אם יש בן אדם כזה כמו רבי שמעון בן שטח שמסוגל להחזיר אבן בטעות גוי, אומר, אם זה האיש, תראו לעצמכם מי הוא הקדוש ברוך הוא. שרואים כזה חופץ חיים, מבינים מה גדול, כמה גדול הקדוש ברוך הוא. אם ככה אומר הרב ניימן, יהודים בעולם אמורים להשפיע על כל העולם כולו, אבל כאשר עם ישראל מדרדר, הוא מדרדר את כל העולם איתו. זה מה שקרה בשעת החורבן, חטאו בכפליים. כשעם ישראל היה ביניהם שנאת חינם, זה חלחל לגבי שאר האומות. כשעם ישראל היה ביניהם עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, זה חלחל לגבי שאר האומות. אז זה מה שהכוונה חטאו בכפליים. חטאו בכפליים כי הם חטאו, השפיע על אומות העולם שיחטאו. נחמה בכפליים, כשהקדוש ברוך הוא יבוא ויגאל את עם ישראל, הגאולה הזאת תשפיע גם על אומות העולם. אלה דברי הרב ניימן בספר שלו, להסביר מה זה העניין של חטאו בכפליים. אנחנו רוצים ללכת מהחטאו בכפליים למתנחמים בכפליים. במדרש עצמו, בילקוט שמעוני, באות ת' מ"ג, משמע שהנחמה בכפליים היא לא לעם ישראל. למרות שכתוב נחמו נחמו עמי, אבל במדרש אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא תנחמו גם אותי. נחמו אותי ונחמו לעמי. את ישראל צריכים לנחם שהם יצאו בגלות, ואותי צריך לנחם שאין לי בית המקדש. אומר המדרש, אני לא מקריא את כל המדרש כי הוא ארוך, רק קטע אחד. אמר הקדוש ברוך הוא, אדם שאשתו מתה, את מי מנחמים? לא את בעלה. כך נמשלה ציון במחשכים הושיבני כמתי עולם, לא אותי צריכים לנחם? משל לאדם, אומר המדרש, שנשרף ביתו, למי מנחמים? את הבית השרוף, את בעל הבית שנשרף לו הבית. יש לך מה לנחם את הבית? אותי צריך לנחם, אני הבעל הבית. נשרף לי בית המקדש, אומר הקדוש ברוך הוא, תנחם אותי. כיוצא בדבר, לאדם שקצצו לו את הכרם, היה לו קרמים, בא אחד עם מסור, הוריד את כל הכרם. את מי אתה מנחם? את העצים שנכרתו, אתה מנחם את בעל הכרם. אומר הקדוש ברוך הוא, עם ישראל זה הכרם שלי, הם נפגעו, תנחם אותי. אומר המדרש, משל לאריה שטרף כבשים, את מי אתה מנחם? את הכבשים שנהרגו, או אתה מנחם את בעל העדר? עם ישראל זה הצון שלי, אם הצון שלי נפגע, תנחם אותי. משמע כאן שיש כאן נחמה כפולה לעם ישראל, נחמה אחת, ולקדוש ברוך הוא נחמה שנייה. אנחנו רוצים לעמוד על הנחמה הכפולה, ולהגיע ממנה ליסוד. ביסוד הזה יסביר לנו יסוד נפלא, שכולנו מצפים שנגיע לה בקרוב, בביאת גואל צדק, ונבין מה זה פירוש הדבר נחמו נחמו עמי. כדי להבין את הדברים, בואו נתחיל לעמוד על דברי גמרא שמופיעה במסכת מכות, הקטע האחרון במסכת מכות. לא נעמוד על זה כי עמדנו עליה בשנים עברו, אני לא רוצה להיכנס לדברים שכבר עמדנו עליהם, רק להזכיר את הגמרא. אומרת הגמרא, וכבר היה רבן גמליאל ורבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע ורבי עקיבא מהלכים בדרך, ושמעו כל המונה של רומי מפלטה בריחוק 120 מיל. התחילו הם בוכים ורבי עקיבא מצחק. מי בכה? רבן גמליאל, רבי אלעזר בן עזריה ורבי יהושע. הם בכו ורבי עקיבא צחק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, הללו קושיים שמשתחווים לעצבים ומקטרים לעבודת כוכבים, יושבים בטח ושקט, ואנו בית אדום רגלי אלוקינו שרו באש ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק. ומה לעוברי רצונו כך, לעושי רצונו על אחת כמה וכמה. אם הקדוש ברוך הוא כך נותן לעוברי רצונו, על כמה מצוות שהם עשו, הוא נותן להם כזה שפע, כמה הקדוש ברוך הוא ייתן לעושי רצונו? שוב פעם אחת, היו עולים לירושלים. כיוון שהגיעו להר הצופים, קרו בגדיהם. כיוון שהגיעו להר הבית, ראו שועל שיוצא מבית קודשי הקודשים. התחילו הם בוכים ורבי עקיבא מצחק.
אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? אמרו לו, מקום שכתוב בו ועזר הקרב יומת, ועכשיו שואלים ילכו בו ולא נבכה. אמר להם, לכך אני מצחק, דכתיב והעיד לי עדים נאמנים, את אוריה הכהן וזכריה בן יברכיהו. וכי מה עניין אוריה אצל זכריה? אוריה במקדש ראשון וזכריה במקדש שני, אלא תלה כתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה. באוריה כתיב, לכן בגללכם ציון שדה תחרש, בזכריה כתיב, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, עד שלא נתקיימה נבואתו של אוריה, הייתי מתיירש שמא לא תתקיים נבואתו של זכריה. עכשיו שנתקיימה נבואתו של אוריה, בידוע שנבואתו של זכריה מתקיימת. בלשון הזה אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. זה סיום מסכת מכות. כל אחד שואל את עצמו, למה הם אמרו פעמיים, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו? צריך לומר, עקיבא ניחמתנו, למה צריכים להגיד את זה פעמיים? אומר המהרש"ו, אמרו את זה פעמיים, למה? משום שבמקרה הראשון שהם שמעו כל רעש מכל המונה של רומי, שם לא כתוב עקיבא ניחמתנו. עכשיו, אחרי המקרה השני, שהתנחמו ממנו בעקבות מה שנאמר בדברי אוריה וזכריה, אמרו לו, עקיבא ניחמתנו על המקרה הזה, ועקיבא ניחמתנו גם על המקרה הקודם. עכשיו הם סיימו, אמרו גם על שתי המקרים ביבת אחת. מוסיף המהרש"ו ואומר, וככה תראה בדברי הנחמה, נחמו, נחמו עמי. כמו שאתה מוצא בדברי הנחמה פעמיים, גם עקיבא נאמר, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. כל אחד שואל את עצמו, מה זה נחמה כפולה? למה צריך עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו? למה זה מופיע פעמיים? אני רוצה להקריא גמרא, סליחה, זה לא גמרא, זו משנה, שמופיעה במסכת אבות דרבי נתן, פרק י' ד', משנה ו'. אני אקריא את הדברים בפנים, מבלי להסביר אותם, רק נקרא את הדברים כפשוטם, וננסה להבין בהמשך מה מונח בהם. כשמת בנו של רבן יוחנן בן זכאי, נכנסו תלמידיו לנחמו. רבי יוחנן בן זכאי נפטר בן, לא עלינו ולא על אף אחד מישראל, הוא שיקל בן. נכנסו התלמידים לנחם אותו, גדל לכולם, משנה באבות, חמישה תלמידים היו לו לרבן יוחנן בן זכאי, ונכנסו לנחם. נכנס רבי אליעזר וישב לפניו. אמר לו, רבי, רצונך אומר דבר אחד לפניך? אתה רוצה שאני אשמיע דברים? אמר לו, אמור. אמר לו רבי אליעזר, אדם הראשון היה לו בן ומת וקיבל עליו תנחומין. אדם הראשון היה לו בן, הכוונה להבל, נרצח על ידי קין וקיבל תנחומין. ומיני שקיבל עליו תנחומין, שנאמר, וידע אדם מות את אשתו, אף אתה קבל תנחומין. אם אדם הראשון יתנחם אחרי הבן שלו שנקרא הבל, גם אתה יכול להתנחם. אמר לו רבי יוחנן בן זכאי לרבי אליעזר, לא די לי שאני מצטער בעצמי, אתה מזכיר לי צערו של אדם הראשון? לא מספיק לי הצערות שלי, מה אתה מביא לי את אדם הראשון? מספיק הצער שלי, מה אתה מביא לי? אתה מביא לי את אדם הראשון והצערות שלו? מספיק הצערה שלי. נכנס רבי יהושע, אמר לו, רבי, רצונך שאומר דבר אחד לפניך? אמר לו, אמור. אמר לו, איוב, היו לו בנים ובנות, וכולם מתו ביום אחד, וקיבל עליו תנחומין, אף אתה קבל תנחומין. ומיני שקיבל תנחומין, שנאמר, השם נתן והשם לקח, היא שם השם, מבורך. אמר לו, לא די לי שאני מצטער בעצמי, אתה מביא לי את הצרות של איוב? מה אתה מביא לי שאיוב, הצרות שלי לא מספיקות, אתה מביא לי שגם איוב קבר בנים? נכנס רבי יוסי הכהן, אמר לו, רבי, רצונך שאומר דבר אחד לפניך? אמר לו, אמור. אמר לו, אהרון הכהן, היו לו שתי בנים, נדב ואביהו, ומתו ביום אחד, וקיבל עליהם תנחומין, שנאמר, וידום אהרון, ואין וידום אל השתיקה. אם ככה אומר שתיקה, קבלת תנחומים, אף אתה קבל תנחומים. אמר לו, לא די שאני מצטער בעצמי, אתה מזכיר לי את הצרות של אהרון? נכנס רבי שמעון, ואמר לו, רבי, רצונך שאומר דבר אחד? אמר לו, אמור. אמר לו, דוד המלך היה לו בן, וקיבל עליו תנחומין, אף אתה קבל תנחומין. ומיני שקיבל תנחומין, שנאמר, וינחם דוד את בת שבע, ונולד לו בן אחרי זה, וקראו לו שלמה, אף אתה, רבי, קבל תנחומין. אמר לו, לא די שאני מסתער בעצמי, אתה מזכיר לי את הצרות של דוד המלך? כל אחד מנחם אותו, מביא לו צרה של מישהו אחר, אומר לו, מה אתה מביא את הצרות של מישהו אחר? מספיק לי הצרות שלי. נכנס רבי אליעזר, כיוון שראו, אמר לשמשו, תו לפניי כלי ולך אחריי לבית המחרץ, לפי שאדם גדול הוא
ואיני יכול לעמוד ואיני יכול לעמוד בו. נכנס רבי אליעזר לפניו וישב ואמר לו, אמשול לך משל למה הדבר דומה. לאדם שהפקיד אצלו המלך פיקדון, ובכל יום ויום היה צועק ובכה, ואמר, אוי לי, מתי יצא מן הפיקדון הזה בשלום? המלך יש לו כתר, הוא נוסע לחופש, הוא בא אליו, אומר, תעשה טובה, קח את הכתר, תשמור עליו. אוי ואבוי לך אם יקרה לכתר הזה משהו. הוא כל הזמן בחרדה. מה יקרה, הכתר ייפול, מה יקרה, הכתר יגנב, הוא לא יושן ולא אוכל, הוא כל הזמן נמצא ליד הכתר, כל הזמן הראש שלו בכתר. אמר לו, באותו רגע שמגיע המלך, אומר לו, איפה הכתר, אתה מחזיר לו את זה בשלום? ברוך השם נרגע, הכל בסדר גמור. אף אתה, אומר לו רבי אליעזר, אף אתה היה לך בן, קרא תורה, מקרא, נביאים, כתובים ומשנה, הלכות ואגדות, ונפטר מן העולם בלא חטא. יש לך לקבל עליך תנחומים כשהחזרת פקדונך בשלום. אמר לו, רבי אליעזר בני, ניחמתני כדרך שבני אדם מנחמים. עד כאן לשון המשנה. אמר לו, קיבלת נשמה, קיבלת פיקדון, למד תורה, משנה, הלכות, חזר בשלום, תשמח שהחזרת את הפיקדון בשלום. אמר לו, אתה ניחמת אותי כדרך שבני אדם מנחמים. אני לא כל כך מבין את הנוסח של המשנה. מה זה ניחמתני כדרך שבני אדם מנחמים? הקודמים לא היו בני אדם. מה זה, אתה ניחמת אותי כדרך שבני אדם מנחמים? תראה לו, ניחמתני, אתה ניחמת אותי. אתה לא סתם ניחמת אותי, אלא ניחמת אותי כדרך שבני אדם מנחמים. גם מקודם היו בני אדם. היו שם התלמידים שלך, ניחמו אותך, לא קיבלת. נכון? ולכן מה? אז מה הוא אמר לו? אז הם הביאו לך צרות של אחרים. משמע שצרות של אחרים לא מנחמים. כך משמע, על פי פשוטם של דברים. דבר אחד כן מצאנו. או צרת רבים חצי נחמה, או צרת רבים נחמה טיפשים. אני לא יודע להגיד לך מה, בכל אופן רואים במשנה שרבי יוחנן המזכאי לא קיבל ניחומים. אבל מצד אחד מצאנו גמרא שרבי יוחנן היה משתמש בשן של הילד העשירי שלו, והיה עובר ממקום למקום לנחם אנשים באמצעות דין גרמא דעשירי ביר, אומרת הגמרא. יכול להיות שהשוני הוא, רבי יוחנן עבר את זה בעצמו. הוא בא אומר, אני חצמיתי, מה אתה מסתער בן צריך בן? גם אני מת לי בן. אתה נמצא עם בן אדם שהוא עצמו חווה את החוויה. כל הארבע הקודמים לא ניחמו הם בעצמם, הם הביאו צרות של אחרים. דוד המלך, אהרון הכהן, אדם הראשון, כל הצרות זה צרות של אחרים, זה לא צרות שלו. רבי יוחנן הביא את העצם ואמר, דין גרומו זה אסיר אביר, הנה העצם של הילד שלי. אז כאן זה תהליך אחר לגמרי, זה צרה פרטית שלו. אני רוצה להבין מה מונח כאן, מה זה הנחמה, ניחמתני כדרך שבני אדם מנחמים, ולמה הוא לא אמר לו, פשוט מאוד, ניחמתני, תעצור כאן. מה הוא מוסיף ניחמתני כדרך שבני אדם מנחמים? ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כדי להבין את יסודם של דברים, בוא ננסה להיכנס לעוד נקודה אחת ונסות לפענח מה כתוב כאן. דיברנו בשבוע שעבר את דברי הגמרא במסכת קידושין, דברי המדרש בשוחרתו בתהילים, דברי המדרש באיכה, כולם באותו רעיון, שואלים איך אפשר לומר מזמור לאסף, אלוקים באו גויים בנחלתך, תימו את היכל קודשך, שמו את ירושלים לאים. מזמור לאסף, קינה לאסף מבאי אלי. מביא רש"י במסכת קידושין דף למד א', הבאנו את זה בשבוע שעבר, אמר מזמור שחילה הקדוש ברוך הוא את זעמו על עצים ואבנים ולא קילה את זעמו על בשר ודם, יכל לחלות את עם ישראל. אז קילה את זעמו על עצים ואבנים ולא על עם ישראל. ראיתי שאלה מאוד מאוד מעניינת. אומרים לבן אדם, נשרף לו הבית, לא שמע, תגיד תודה רבה, יכלת אתה להישרף, ברחת ברגע האחרון, ניצלת, ברוך השם, אז הבית נשרף, קילה הקדוש ברוך הוא את זעמו על עצים ואבנים ופדה אותך. זה נחמה? מסתום כן. אדם יכול לרקוד בשעה שאומרים לו את הנחמה הזאת? לרקוד? אתה יכול לנחם אותו, תגיד תודה רבה שלא נשרפת. אני אומר תודה רבה שלא נשרפתי. אומר לו בוא נרקוד. אומר על מה נרקוד?
נרקוד, הבית שלי שרוף, מה יש לי לרקוד? אני מבין שאני לא נשרפתי, ניצלתי ממוות, אבל כרגע אני בית שרוף. אז אם היה לי ביטוח, אז יכול להיות שאני יכול לרקוד, כי יכול להיות שמהביטוח אפשר להוציא כסף, ואתה יכול אחרי זה לרקוד אחרי זה. אבל אם מדובר שאין לו ביטוח, מה תגיד לו תרקוד? על מה תרקוד? איך אסף יכול להגיד מזמור שבית המקדש נחרב? אתה יכול להגיד שהקדוש ברוך הוא, ברוך פודה ומציל, פדה את עם ישראל, קילה את זעמו לצים ואבנים, ולא עשה את זה על עם ישראל, אבל מזמור? לשיר על זה שיר? אותה שאלה ראיתי בספר שירת דוד, הוא שואל את זה, איך יכל ירמיהו הנביא לומר את הנבואה של איכה, כאשר אין הנבואה שורה אלא מתוך שמחה? אם הנבואה לא שורה מתוך שמחה, איך אפשר לומר דברי קינה כאלה מתוך שמחה? לומר דברי קינה כאלה מתוך שמחה, הדבר הזה הוא פלא מופלא. כדי ליישב את הדברים, בואו נתחיל בסייעתא דשמיא בסוגיה, שבסיומה נבין מה הולך כאן. בפרשת ויחי, כאשר האחים חוזרים מקבורת יעקב אבינו, עובר יוסף הצדיק דרך הבור, שזרקו אותו בתוך הבור, עובר ליד הבור ומברר, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. האחים חוזרים למצרים, יעקב אבינו כבר איננו, האחים פוחדים שעכשיו הולך להיות יוסף הצדיק, עכשיו יבוא איתם חשבון על מה שהם מכרו אותו לפני 39 שנים, 22 שנים עד שהם נפגשו, עוד 17 שנים שיעקב היה במצרים, 39 שנים מאז שיוסף נמכר, יבוא איתם עכשיו חשבון. מה הם עושים? כתוב ברש"י שהם הלכו לבני בלהה, במדרש כתוב שהם הלכו לבלהה בעצמה שגידלה את יוסף, ורש"י אומר שבאו לבני בלהה, כי יוסף הצדיק כתוב והוא נער עם בני בלהה ובני זלפה, ואמרו לו או אמרו לה, תלכו ליוסף ותגידו לו, אבא ציווה לפני מותו, אנא סנה פשע אחיך וחדתם כי רעג מלוכה. אבא ציווה לפני מותו לכפר על החטא, וביקש שתמחה לאחים על מה שמכרו אותך. ויפק יוסף בדברם אליו, יוסף בכה שהוא שמע את הדברים. אומר להם יוסף, אל תיראו, כי התחת אלוקים אני, אתם חשבתם עליי רע, אלוקים חשבה לטובה, למען עסוק היום הזה להחיות עם רב. מה אתם דואגים? אתם רציתם לעשות רע, יצא מזה רק טוב. ואתה אל תיראו, אין לכם מה לפחד, אנוכי אכלכל אתכם ואת אפכם, אני אדאג לכם לאוכל, וינחם אותם וידבר על ליבם. מופיע כאן גם נחמה וגם דיבור על הלב. מעין מה שנאמר, נחמו נחמו עמי, מופיע כאן, וינחם אותם וידבר על ליבם. מה זה וינחם אותם וידבר על ליבם? רש"י מביא שתי ביאורים, אחד מהמדרש ואחד מהגמרא במסכת מגילה. אומר רש"י, אמר להם דברים המקבלים על הלב, עד שלא ירדתם לכאן, היו מרננים עליי שאני עבד. מי זה? איפה הגיע הבן אדם הזה? מצאו אותו, מכרו אותו, ישמעאלים וסוחרים, עבר מקום למקום, אמרו שאני עבד. עכשיו כולם יודעים שיש לי משפחה, ברוך השם, יש לי אחים, יש לי הורים, בזכותכם הכל. אם ככה אומר, עכשיו אני יודעים שאני בן חורין, אז אני אהרוג אתכם. מה הבריות אומרים? קט של בחורים רעה ונשתבח בהם, ואמר החיים ולבסוף הרג אותם. יש לך אח שהורג את אחיו? יש לך דבר כזה? אני אנצל את התופעה הזאת שבזכותכם נודע שאני בן חורין ואני אהרוג אתכם? בשום פנים ואופן. בגמרא במסכת מגילה בדף ט"ז, אמר להם יוסף, ומה עשרה נרות לא יוכלו לכבות נר אחד? נר אחד, איך יוכל לכבות עשרה נרות? עשרה שבטים ניסו להעלים אותי מן העולם, לא הצליחו. אז אני אצליח להעלים מן העולם עשרה שבטים? לא יהיה דבר כזה. במדרשי חז"ל מופיעים 10 דוגמאות שאמר יוסף לאחים. אמר להם, תגידו, אפשר להעלים חול מהעולם? אי אפשר, ככה אי אפשר להעלים את השבטים. אפשר להעלים חיות מהעולם? אי אפשר, גם אתכם אי אפשר להעלים. אפשר להעלים כוכבים מהעולם? אי אפשר, גם אתכם אי אפשר להעלים. אני רוצה להקריא את הקטע האחרון במדרש. והרי דברים קל וחומר, ומה יוסף שדיבר דברים רכים על ליבן של שבטים? כך ניחמו, יוסף דיבר עליהם על הלב. כתוב, וינחם אותם וידבר על ליבם. לכשיבוא הקדוש ברוך הוא לנחם את ירושלים, על אחת כמה וכמה. שהקדוש ברוך הוא יבוא לנחם את ירושלים, ודאי שזה כך יהיה. זהו שנאמר, נחמו נחמו עמי. כמו שיוסף ניחם אותם ודיבר על ליבם,
שהקדוש ברוך הוא יבוא לנחם, הנחמה תהיה מעין זה. זה מה שנאמר, נחמו נחמו עמי. יוצא שהקל וחומר שעושה המדרש, מאחי יוסף שנתחמו על ידי יוסף, כך הקדוש ברוך הוא יבוא לנחם את עם ישראל. כל אחד שואל את עצמו מה הקשר בין הנחמה שיוסף מנחם את האחים לבין מה שכתוב שהקדוש ברוך הוא עתיד לנחם אותנו, שנאמר נחמו נחמו עמי. בפסיקתא רבתי בפרק למד מופיע שעם ישראל מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו שלם תנחם אותנו כמו שהאחים ניחמם יוסף. אומר המדרש, וינחם אותם וידבר על ליבם, אמרו לו עם ישראל הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בואו ראה יוסף אחרי כל הרעות שעשו לו אחיו, הוא עומד ומנחם אותם ומדבר על ליבם. אף אנו יודעים שהחרבנו את ביתך באבונותינו והרגנו את נביאינו ועברנו על כל המצוות שבתורה, אבל מי יתנחה כאח לי? אף אסף הנביא אומר, רואה ישראל האזינה נוהה כצון יוסף. אומרים עם ישראל הקדוש ברוך הוא, ריבונו שלם תנחם אותנו כמו שיוסף ניחם את האחים שלו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, כי יוסף אתם מבקשים, כי יוסף אני עושה לכם. מה עשה יוסף לאחיו? ניחם אותם ודיבר על ליבם. אף אתם נחמו נחמו עמי, אומר אלוקיכם, דברו על לב ירושלים. יוצא שאותה נחמה שניחם יוסף את האחים, ששם נאמר וינחם אותם וידבר על ליבם, זאת הנחמה שינחמו נחמו עמי. וכל אחד שואל את עצמו מה הקשר בין אחי יוסף שניחם את האחים לבין נחמו נחמו עמי. כדי להבין את הדברים צריכים ללמוד מדרש שמופיע בתנחומה בפרשת ויגש. אומר התנחומה, יש חיבור, אומר התנחומה, בין יוסף לבין ציון, לא רק בגלל שיוסף בגימטריה 156 וציון בגימטריה 156 וקנאה בגימטריה 156. אומר המדרש, בואו ראה, כל הצרות שהרה ליוסף הרה לציון, כל הצרות שקרה ליוסף קרה גם לבית המקדש. ביוסף כתיב ישראל אהב את יוסף, ובציון כתיב אוהב השם שערי ציון. ביוסף כתיב הישנאו אותו, ובציון כתיב נתנה עליי קולה על כן שנאתיה. ביוסף כתיב היקנו בו אחיו, ובציון כתיב קינאתי לציון קינה גדולה. ביוסף כתיב הימאן להתנחם, ובציון אל תאיצו לנחמני. יוצא שכל מה שקרה לציון, כל מה שקרה ליוסף קרה לציון. אומר המדרש, וכל מה שהרה ליוסף בטובות, הרה לציון בטובות. ביוסף כתיב, איננו גדול בבית הזה ממני, ובציון כתיב, גדול יהיה כבוד הבית הזה. ביוסף כתיב, הילבש אותו בגדי שש, ובציון אורי אורי לבשי עוזך. ביוסף כתיב, את יהודה שלח לפניו, ובציון הנה שולח את מלאכי לפניך. מביא המדרש שתי עמודים, הגבלה בין יוסף לציון. מה זה, מה החיבור הזה שישנו בין יוסף לציון? אנחנו רוצים להביא את הדברים שכותב המלבים, אבל כדי להבין את המלבים צריכים להקדים הקדמה. במקהלות אשכנז מסיימים את הקינות בפיוט שבני עדות המזרח בחלקם אומרים אותו בליל תשעה באב. הפיוט הזה נקרא אלי ציון ועריה כמו אישה בציריה. אלי ציון פירוש הדבר, לשון יללה, תייללו בציון, בדיוק כמו שהאישה מייללת בצירים שלה. כל אחד שואל את עצמו מה המשוואה שישנה בין היללות של ציון לבין היללות של האישה בציריה. שאלה נוספת שראיתי בספר של הרב זייצ'יק, כל מבשר, הוא שואל, כתוב בנבואה שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו במהרה, כתוב, ובילה המוות לנצח ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים. הוא שואל, אם אין מוות אז אין כבר דמעות, אז מה זה ובילה השם, ובילה המוות לנצח ומחה השם דמעה? מה יש למחות? אם אין מוות כבר אין דמעה. אז מה אומר הנביא, ובילה המוות לנצח ומחה השם דמעה מעל כל פנים? כדי להבין את יסודם של דברים אני רוצה להקריא פסוק בהפטרה, והפסוק בהפטרה הזאת יהיה המפתח לכל ביאור העניין. בהפטרה של נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, עוד לפני דברי הנחמה מופיע פסוק אחד שהמלבי מבאר לנו אותו, מה יהיה לעתיד לבוא. ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו כפי השם דיבר. לעתיד לבוא
הקדוש ברוך הוא יתגלה, ויראו כל בשר יחדיו, כולנו יחד, נראה כי השם דיבר. מה זה? מה דברי הנחמה שכתובים כאן? כותב המלבים שישה ביאורים לפסוק הזה. מה יהיה לעתיד לבוא? מה נראה לעתיד לבוא? כותב המלבים, אני מקריא את הלשון שלו בקצרה, כי הוא חשוב להבנת העניין. כותב המלבים, א', כי עד עתה ההשגה האלוקית הייתה מעוטפת בכמה לבושים ומסכים ומחיצות של ענן וערפל. עד עכשיו הוא אומר, ההשגה שלנו בקדוש ברוך הוא, היא נמצאת בעטיפה, יש לנו מסכים מבדילים, אבל לעתיד לבוא יהיה הכבוד מגולה ונראה באספקלריה מהירה. לעתיד לבוא נראה את הקדוש ברוך הוא באספקלריה מהירה. ב', עד עתה לא השיגו רק כבוד אלוקים, שהוא הנהגה שבו מנהיג ומסדר ומשגיח, שהיא מיוחסת לשם אלוקים או לשקי או לצבקות. לא כבוד השם שהוא עצם המראה על כבודו, אלא הוא מראה על מהותו ועצמותו, כמו שכתוב, והרא אל האבות בכל שקי, ושמי השם לא נודעתי להם, אבל לעתיד לבוא, יתראה כבוד השם וידעוהו. עד עתה לא ראו, רק השיגו וידעו, לא ראו כבוד השם בהשגת העין החושית, אבל עתה בגאולה עין בעין נראו. לעתיד לבוא נראה את זה בעיניים של בשר. עד עתה גם הרואים והצופים במחזות אלוקים, נביאי השם, לא ראו בעין בשר, רק בעין הנפש, בעין נבואי, אבל עתה בגאולה יראו כל בשר, גם עין של בשר תראה בעינו המחזה הנורא מכבוד השם והתגלות אלוקותו. היי, עד עתה היו הרואים והמשיגים מכבוד השם מעטים, יחידים, השרידים, אשר השם קורא, ובני עלייה מועטים. אבל אז יראו כל בשר, כי מלא הארץ דעה את השם. וב, עד עתה לא ראו כולם באותה מדרגה. משה ניגש לבדו, הם לא ייגשו, הם לא יעלו עמו. מדרגת משה הייתה הגשה, ומעלת הזקנים עלייה, ומדרגת העם פחותה מהם. אבל עתה יראו כל בשר יחדיו במדרגה שווה, כי פי השם דיבר. מגלה לנו כאן המלבים, שלעתיד לבוא נראה כולנו את פי השם דיבר. לא בהשגה נבואית, לא בהשגה של ענן וערפל, כולנו נראה בעין בשר את ההשגה, לא של אלוקות, לא של צבקות, לא של שקי, של שם השם. אני רוצה לבאר את הדברים בביאור נפלא שראיתי בספר דעת שרגא, שאומר את הרעיון מדלי בלי להזכיר את המלבים, ונראה עד כמה הדברים נפלאים. בגמרא בסנהדרין ממדלת או ממבית עומדת הגמרא הנוסח של ברכת לבנה, אשר במאמרו ברא שחקים ברוח פיו כל צבאם, חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם, ססים ושמחים לעשות רצון קונם, פועלי אמת שפעולתם אמת, וללבנה אמר שתתחדש עטרת תפארת לעמוסי בטן, שהם עתידים להתחדש כמותה ולפאר ליוצרם על שם כבוד מלכותו. מה פירוש הדבר? שהם עתידים להתחדש כמותה. מי עתיד להתחדש ומה זה כמותה? אומר רש"י, שהם עתידים להתחדש כמותה, להתחדש בגלותן כמותה ולפאר ליוצרם. עם ישראל התחדש לאחר הגלות בדיוק כמו הירח. שואל הספר דעת שרגא, מה הקשר שאנחנו נתחדש לעתיד לבוא כמו הירח? מה המכנה המשותף בין כנסת ישראל לירח, שהחידוש שאנחנו נתחדש יהיה מעין מה שהירח יתחדש? שאלה של הספר דעת שרגא. דרך אגב, הבח מאיר זה לא בגלותן אלא בגדלותם, אבל הוא לקח את הפשט שכתוב בגלותן ושואל מה יהיה בגאולה שתהיה מעין הירח. הוא אומר ביאור נפלא ביותר, הירח שנראית הלילה בשלמותה, ברוך השם, ליל ט"ו באב, תשע"ב, נראית הירח בשלמותה, תצאו לרחוב, ברוך השם, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב. הירח בתפארתה. בתחילת החודש, הירח קטנה מאוד. מכחול קטן של לובן עובר לך בצורה של בננה, לאט לאט זה גדל, עד שאתה רואה אותה בשלמותה. בעוד שבועיים, תיעלם הלבנה, לא נראה אותה. כשלא נראה את הלבנה, שואל הספר דעת שרגא, פירוש הדבר שהלבנה איננה? הלבנה נמצאת, אלא מה, אתה לא רואה אותה. אתה, הלבנה מחוסה, אבל לאט לאט הלבנה נחשפת. בתחילת החודש קצת, אחרי זה עוד קצת, עד שהיא מגיעה לשלמותה.
בסוף החודש היא מתכסה ואז לא רואים אותה. כשלא רואים אותה לא פירוש הדבר שאין לבנה. הלבנה נמצאת. הלבנה נמצאת, רק אתה לא רואה את הלבנה. אומרים חז"ל, כל המקדש את החודש בזמנו, כאילו מקבל פני שכינה. מי שמקדש את החודש בזמנו, כאילו מקבל פני שכינה. שנאמר, כתיב אך החודש עדי לכם ראש חודשים, וכתיבתם זה כליוון והוא. מה הקשר בין זה לזה? אומר הדעת שרגא מה שכתוב בתלמידי רבנו יוינה. כתוב בתלמידי רבנו יוינה יסוד נפלא ביותר. הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו על כל צעד ושעל. רק לא תמיד אנחנו רואים אותו ברור. הקדוש ברוך הוא מתכסה כמו שכתוב בפסוק בספר ישעיהו, אכן אתה כל מסתתר אלוקי ישראל מושיע. הקדוש ברוך הוא מוביל את העולם על כל צעד ושעל. רק לא תמיד אנחנו רואים אותו. איפה ראינו אותו? במעמד הר סיני. אתה הורית לדעת כי השם הוא אלוקים אין עוד מלבדו, נקרא השבת. בקריאת ים סוף, זה כלי וענבהו, כל אחד יכל להורות באצבע. שם ראו כולם בעיני בשר, הנה הקדוש ברוך הוא. היום הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם באסתר, לכן העולם נקרא עולם מלשון העלם, לשון של אסתר. אבל מעת לעת הקדוש ברוך הוא מרים מסך, ואנחנו רואים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הנה, הקדוש ברוך הוא גילה, כמו שהירח נחשפת באמצע החודש. פתאום רואים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, הירח מתגלה, כך הקדוש ברוך הוא מתגלה. ראינו בניסי פורים, ראינו בניסי חנוכה. בני אדם חווים חוויות פרטיות של הנהגה של למעלה מגדר הטבע. פתאום הקדוש ברוך הוא נחשף. אומר הספר דעת שרגא, כמו שהירח נמצאת כל הזמן, רק לא תמיד אתה רואה אותה. הנהגה של הקדוש ברוך הוא כמו הנהגה הזאת. מהי הנהגה? אתה לא רואה את הקדוש ברוך הוא. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא נחסך לפניך. מה יהיה לעתיד לבוא? לעתיד לבוא, זה מה שיהיה. כמו שאנחנו רואים היום את הירח בהתגלמותו ובשלמותו, ורק שאנחנו לא רואים אותו בסוף החודש כי הוא מחוסה, באמצע החודש אתה רואה אותו בתפארתו, לעתיד לבוא, שאנחנו נהיה להתחדש כמו הירח, שנראה את הקדוש ברוך הוא כהגבלת קידוש לבנאי, כמו העניין של הגבלת פני שכינה, נראה את הקדוש ברוך הוא כל הזמן כמו שאנחנו רואים את הירח באמצע החודש. זה מה שיהיה לעתיד לבוא. זה מה שראו, כתוב כאן בפסוק שמופיע בהפטרה. ונגלה כבוד השם וראו כל בשר יחדיו כפי השם דיבר, כי נגיע להכרה הזאת שכולנו נראה את הקדוש ברוך הוא כמו שאנחנו רואים מהערב את הירח בשלמותה. עם אלה פני הדברים נוכל בעזרת השם להבין יסוד נפלא ביותר. כותב המלבים שלעתיד לבוא כולנו נראה באותו אספקלריה מהירה. לא יהיה חסימה של ענן וערפל, לא נראה אותם במחזה נבואה, לא נראה בעיני הנפש, אלא נראה בעיני בשר את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, בואו נעצור כאן, נחזור ליוסף. כתוב בחז"ל, מופיע במדרש בריש ישרבו פרשה פ"ה, אומר המדרש, בוא ותראה, האחים מוכרים את יוסף למצרים, מביאים את הכותונת של יוסף ואומרים הקרנה, הכתונת בנך אם לא. מה קורה אצל יעקב אבינו? ויקרא יעקב סמלותיו, וישם שק במותניו, ויתאבל על בנו ימים רבים, ויפקותו אביו. מי בכה? רש"י כותב, יצחק בכה. בתנא דאליהו כתוב, יעקב בכה. קורע את הבגדים, לובש שק ואפר, יעקב בוכה, יצחק בוכה. אומר המדרש, יהודה הורידו אותו מגדולתו. אומר המדרש בראשית רבה פרשה פ"ה, כי אנוכי ידעתי את המחשבות אשר אנוכי חושב עליכם נאום השם, מחשבות שלום ולא רע, לתת לכם אחרית ותקווה. שבטים עסוקים במכירתו של יוסף, יוסק בשקו ותעניתו, ראובן בשקו ותעניתו, יעקב בשקו ותעניתו, יהודה עסוק בלקחת לו אישה, והקדוש ברוך הוא יושב ובורא אורו של משיח. אומר המדרש, עוד קודם שנולד משעבד ראשון, נולד גואל אחרון. פרעה המשעבד עוד לא נולד, אבל הגואל כבר נולד, פרץ כבר נמצא כאן. כל שלשלת המלוכה שממנה עתיד לתת דוד המלך כבר נמצאת. מה קורה כאן? יעקב בוכה, יצחק בוכה, ראובן בוכה, יוסף בוכה, יהודה בוכה, כולם בוכים. אבל הקדוש ברוך הוא בכל הבחיות האלה, במה עסוק? בלברוא אורו של משיח. בזה הקדוש ברוך הוא עסוק. אם ככה נוכל להבין את ההמשך. האחים יורדים למצרים,
יוסף לוקח את שמעון ושם אותו בכלא. עד שלא תביאו את בנימין, אין אוכל. האחים באים ליעקב, הנה אומר, למה נסתרה דרכי מהשם? מה קורה כאן? למה ראותם לי לומר לאיש שיש לכם? מורידים את בנימין, ובסוף מתגלה יוסף במשפט אחד. אומר, אני יוסף, הכל מתבהר. אין שום שאלות, כל מה שקרה, במחירה, הכל מתבהר ברגע אחד. אני יוסף, הכל ברור. אם ככה, נוכל להבין יסוד נפלא. כיצד בן אדם יכול לנחם? ברגע שאין לנו את התמונה המלאה, אנחנו לא יכולים לנחם את השני. מה אנחנו יכולים להגיד לו? הוא סובל, זה סובל, הוא קבר ילדים, זה קבר ילדים, הוא הפסיד את הכסף, זה נשרף לו דירה. כל הנחמה שיכולים לנחם, יכולים להגיד לו, תשמע, כולם סובלים. זה לא נחמה שמנחמת בן אדם. נחמה שמנחמת בן אדם צריכה להראות לו שהסבל שהוא סבל, היה סבל שלא היה, הוא לא צריך בכלל להבין שזה סבל. אתה חושב שזה סבל, אבל זה לא סבל. זה נקראת נחמה ודיבור על הלב. זה נקרא נחמו נחמו עמי. זה נקרא נחמה כפולה. לא שאתה אומר לו כולם סובלים. אתה אומר לו כולם סובלים, זאת לא נחמה. מה הדרך לנחם בן אדם, מה שיוסף עשה? וינחם אותם וידבר על ליבם. לזה קוראים נחמה כפולה. זה נקרא נחמו נחמו עמי. רבותיי, כולנו מכירים את דברי הגמרא במסכת נידה. אומרת הגמרא משל לאדם שנכנס לו קוץ ברגל. נכנס לו קוץ ברגל, אומר המדרש, התחיל מחרף ומגדף. זה לאו דווקא בן אדם, הוא נוסע עם מכונית, והמכונית הזאת פתאום פנצ'ר, הוא ממהר לאיזשהו מקום לפגישה, הוא מחרף ומגדף כל הזמן, למה פנצ'ר? ומקלגל את העירייה ואת מעט ואת כולם ביחד. אבל לבסוף התברר לו שאם היה מגיע לפגישה בזמן, היה קורה שם טרגדיה. פתאום התברר לו שהוא איחר את הספינה, אומרת הגמרא, והספינה טבעה בים. אחרי שהתברר לו שזה שנתקע לו קוץ ברגל היה לטובתו, מה הוא אומר? אותך השם כי ענפת בי, תודה רבה ריבונו של עולם. למה בהתחלה חירבת וגידפת? הסיבה שהוא חירב וגידף בהתחלה הייתה לזה רק סיבה אחת. והיא, כיוון שאתה לא ידעת שמזה שנכנס לך קוץ בתוך הרגל, זה יביא לך ברכה. היות ולא ידעת שזה מביא ברכה, אז מה עשית? בגלל זה חירבת וגידפת. יוסף מוכיח להם, רבותיי, כל מה שבכיתם היה לריק. למה היה לה בריא? כי כל מה שבכיתם מזה יצא שהקדוש ברוך הוא ברא ראש של משיח, הקדוש ברוך הוא שלח אותי להיות מלך במצרים. אתם רואים שכל הדמעות הורדתם בחינם. זה נקרא וינחם אותם וידבר על ליבם. זו נחמה שמראים לבן אדם, תשמע, מהצרה עצמה, מאותו צער שהצטערת, זה גופה הביא לך את הישועה. רבנו יונה בשערי תשובה כותב את זה בשתי שורות. כותב רבנו יונה, ויש על הבוטח בשם להוכיל במאוב צוקתו, כי יהיה החושך סיבת האורה. החושך עצמו, שיא החושך שאתה נמצא, זה סיבת האורה. שנאמר כמו שכתוב בנביא מיכה, אל תשמחי אויבתי לי, כי נפלתי קמתי, כי אשב בחושך השם אור לי. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, אלמלא נפלתי לא קמתי, אלמלא ישבתי בחושך לא היה אור לי. פירוש הדבר שהחושך ומקור הישועה. בזה שהתחיל החושך, זה הביא את הישועה. אם ככה, נוכל להבין מה אומר המדרש ומה ביקשו עם ישראל. אומר המדרש, כשם שניחם יוסף את אחיו, כמו שיוסף הראה לאחים שלו, שכל מה שהם סבלו צרות, זה היה כדי להביא אותו להיות מלך במצרים, זה פירוש הדבר וינחם אותם וידבר על ליבם. אומר המדרש, זה הקל וחומר שהקדוש ברוך הוא יבוא ויראה לכל אחד מאיתנו את הנחמה שנאמר נחמו נחמו עמי. זה הנחמה האמיתית שתהיה לנו, שהקדוש ברוך הוא יוכיח לכל אחד ואחד כיצד מכל צרה שלו אתה בוכה בחינם, כי הצרה שלך זה גוף הישועה. רבי עקיבא רואה שועל שיוצא מבית קודשי הקודשים, כולם בוכים, הוא צוחק. מה אתה צוחק? אני צוחק כי אני לא רואה את השועל. שועל יש, אבל אני לא אמרתי שאין שועל, אבל אני רואה את הסיום של השועל, כי החושך היא סיבת האורה. אם יש שועל, סימן שיש זקנים וזקנות. אלי ציון והריה כמו אישה בציריה. האישה צועקת, כואב לה. אז למה אתה לא מתייחס לצעקות שלה? כי בעוד 5 דקות, 10 דקות, כשהילד יצא החוצה ותראה איזה ילד חמוד יוצא, שהוא דומה לסבא ולסבתא ולדודה, ותחזיק את הילד עליך ותגיד,
איזה חמוד. מה צעק לפני 10 דקות? לפני 10 דקות צעק בקולי קולות, כל הבניין רעד. מה קרה עכשיו? כל הבניין רעד לפני שהילד בחוץ. אבל כשהילד בחוץ, אתה מבין, היה שווה הכל כדי לראות את הילד. אלי ציון, אומר הנביא, תכונן על החורבן, אבל כמו אישה בציריה. כשתבין שהסוף, כל השחרירות, כל הצעקות, הביאו לבסוף את הלידה. רבי עקיבא אומר, אני רואה שואל. אני צועק, אני רואה שואל. לא אמרתכם לא לבכות. אבל אם בוכים, סימן שהמחיות האלה תהיה כמו אישה בציריה, אני כבר רואה את הזקנים וזקנות ברחובות ירושלים. שמעתי על זה משל כל כך יפה. לפני כמה שנים היו נשות ישראל תופרות גובלנים. לא זוכר, אתם זוכרים את התקופה הזאת. היו יושבות בערב תופרות גובלנים, כל מיני תמונות של ירושלים, של איזה אגם עם ברבורים, שני זקנים שיושבים, כל מיני גובלנים. טוב, היה אחד פעם ראשונה שורי גובלנים, בחיים שלו לא ראה את זה. הוא רואה איזה אישה אחת לוקחת חוטים, תופרת, והוא רואה רק את הצד השני של הגובלן. הוא רואה בצד השני, אומר, מלא חוטים, כל מיני חוטים, שפיצים של חוטים, קשורים אחד בשני. הוא אומר, מה זה? זה נראה כמו ארון צהב של בזק, הוא אומר. כל כך הרבה חוטים, מה זה פה? מה, את משועממת? שמה את אוכפת שם את החוטים כל הזמן וקושרת אותם? הוא אומר, תשמע, אתה מסתכל על הכיוון הלא נכון. בוא אני אשנה לך את התמונה, ואז תראה מה יש בצד השני. תראה, זקנים וזקנות יושבים ליד הנהר עם שני ברבורים ותחנת קמח. מקודם ראית חוטים. נכון, אתה רואה שואל יושב מבית קודשי הקודשים. אני לא אמרתי שאין שואל. אתה רואה את השואל, אבל תהפוך את הגובלן. אני כבר רואה זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. זה מה שכתוב כאן. אנחנו יכולים לנחם, אומרת המשנה. איך אנחנו יכולים לנחם? תשמע, גם ההוא סובל, גם זה סובל, גם זה סובל. אמר רבי שירו יחל בן זכאי, אל תביא לי צרות של אחרים. אני אומר, אתה ניחמת אותי כדרך שבני אדם מנחמים. הדרך שבני אדם מנחמים, המקסימום של הנחמה, שבן אדם יכול לנחם, תשמע, קיבלת פיקדון, שמרת על הפיקדון, תשמח. זה המקסימום של הנחמה שבני אדם מנחמים. אבל יש נחמה יותר גבוהה מזה. מה הנחמה היותר גבוהה? נחמה שהקדוש ברוך הוא מנחם. שהקדוש ברוך הוא יראה לנו שכל הדמעות שהורדנו היו לריק, כי עצם החושך היא סיבת האורה, זה הנחמה הכי גדולה שיכולה להיות. שהקדוש ברוך הוא יראה, בכיתם, אבל מהדמעות האלה זה הוביל אותנו ליוסף למלך. זה הנחמה הכי גדולה. באים לנחם יהודים, מה אומרים להם? המקום ינחם אתכם. מן השמיים תנוחמו. אני בא לנחם, מה אתה אומר נשם? מן השמיים תנוחמו. אני יכול לנחם במקסימום שבן אדם יכול לנחם. הנחמה האמיתית שמן השמיים ינחמו אותך, שהקדוש ברוך הוא יראה לך כיצד הצער הזה הביא לריבוי כבוד שמיים, זה נחמה אמיתית, אומר הספר שירת דוד. זה מה שמונח כאן בנחמה של נחמו נחמו עמי. אני רוצה לסיים ולהבין את היסוד הנפלא. אסף אומר מזמור כשבית המקדש בחורבנו, ירמיהו אומר את הקינות, אומר את מגילת איכה. איך אפשר לשיר? אפשר לשיר רק בדרך אחת. כשאתה רואה שהחורבן, אתה רואה שואל, אני רואה זקנים וזקנות. אתה רואה את החושך, אני רואה את סיבת האורה. כשאנחנו רואים בית מקדש חרוב, הוא כבר ראה את האישה בציריה, הוא כבר ראה את התינוק שנולד. אנחנו במבט שלנו, מבט קטן מאוד, רואים את הדבר הנורא שישנו בצרה. נביא מסוגל להסתכל ולראות לעומק של הדברים, שהצרה עצמה היא מביאה את הישועה. לעתיד לבוא, אומר הנביא, זה מה שכולנו נראה. ונגלה כבוד השם, וראו כל בשר יחדיו כפי השם דיבר. כולנו נראה את זה. אם כולנו נראה את זה, זו גופה של הנחמה הכי גדולה, שנראה כיצד הקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל מלווה אותנו, וכל צרה שיהודי עובר, כל מצוקה שיהודי עובר, הכל היה לתועלת כדי לגדל ולרומם כבוד שמיים, והכל לתועלת שלו. אני רוצה בעזר השם לסיים בסיפור ששמעתי בשם רב שלוים קזווילר, והסיפור הזה מאוד מאוד ריגש אותי. זה לא סיפור, הוא הסביר גמרא, אבל הוא המשיל משל כל כך יפה שכדאי להשתמש בו, אפשר להשתמש בו, ואז נבין מה מונח בעניין הגאולה. בא אליו יהודי רב שלוים קזווילר ושאל אותו, כתוב בגמורה בברוכס, אומרת הגמורה, כשם שמברך על הטובה כך מברך על הרע. אדם מברך ברוך השם, זכה ב2 מיליון שקל, קנה דירה,
ברוך השם, מברך ברוך אתה השם הטוב והמטיב. למה? ברוך השם קנה דירה. משרפה הדירה, אין לו ביטוח. משרפה הדירה, לקחו לו את הדירה. מברך ברכה, נגיד דיין האמס. על זה לא מברכים דיין האמס, אתה נגיד דיין האמס. כשם שמברך על הטובה, כך מברך על הרע. איך אתה יכול לברך? על הטובה ועל הרע אותו דבר. בא יהודי לרב שלמקה צווילר ושאל אותו רבי, בן אדם שאין לו לא טוב ולא רע, אין לו לא טוב ולא רע, מה זה, יש דבר כזה לא טוב? כן, יש דבר כזה. מצב סטטי, אין לו דירה, הוא יושב בבית כנסת, ויש כאלה שיושנים פה ברוך השם, אין לו דירה, עד שום דבר לא יכול להישרף לו. אמרה, דירה אין לו, אף אחד לא יכול לקחת ממנו את הכסף, כי גם אין לו כסף. הוא אוסף כל יום 50 שקל, יש לו בדיוק מה שהוא צריך להיום. ברוך השם, לא חסר לו כלום, יש לו תיק אחד עם כל הדברים, זה הכל בסדר גמור. אין לו לא טוב ולא רע, הוא נושם, זה הכל, הכל בסדר גמור. נו, מה הוא מברך? הוא שאל אותו, אמר לו הרב, שום דבר לא. לא מברך כלום. שאלת היהודי, אני לא מבין. אחד שנשרף לו הבית, מברך דיין האמס. אחד שיש לו צרה, מברך דיין האמת. אחד שאין לו לא צרה ולא ברכה, לא מברך כלום. זאת אומרת שאחד שאין לו צרה, הוא יותר גרוע משיש לו צרה. כי הוא לא מברך כלום, איך יכול להיות דבר כזה? אמר לו רב שלמה קזווילר דבר נפלא ביותר. ונגיד שמגיע אליך בבית הכנסת, מגיע יהודי שאוסף כסף להכנס כלה. הוא בא, נותן דפקה אחרי שחיס, לפני אנקל, אוקיינו, רבותיי, מצב קשה, אני מחתן 10 ילדים, הקלטתי לחובות, או, משהו, יש לו מכתב מכל הרבנים. ברוך מעלים את הלבבות, כולם עומדים בתור לתרום בו. נותן לו 10 שקלים, נותן לו 20 שקל, יש לו 50 שקל. בא אחד אומר, תן לי 100 שקל. שואל אותו רב שלמה קזווילר, אם אתה רואה בן אדם, אומר לעני, תן לי 100 שקל, מה פירוש הדבר? מה אתה בקש מעני 100 שקל? מה הסימן? מה אתה הולך? לא, אתה אומר, תן לי 100 שקל, מה הסיבה? אתה אומר, יש לי 200. נותן לך 200, תן לי 100 שקל עודף. יפה, לא? תן לי 100 שקל, תן לך 200. אמר רב שלמה קזווילר, אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לוקח ממך משהו, מה הסיבה? כי הוא נותן לך עודף עוד מעט. אם הוא עושה לך רע, כי הוא הולך לתת לך טוב. לכן כשם שמברך על הרע, על הטובה, כך מברך על הרע. למה? כי אם הוא לקח ממך 100 שקל, הוא הולך לתת לך עודף. ולכן זאת הסיבה, כשם שמברך על הרע, כך מברך על הטובה. דבר נפלא שרב שלמה קזווילר. ובזה נוכל להגיע לסיומם של דברים. ברעיון נפלא שמופיע בספר שי לתורה לגודל של פסח, רעיון נפלא שרב שלמה קלוגר, ובזה בעזר השם נסיים את השיעור ונבין מה זה נחמו נחמו עמי. כתוב בגודל של פסח, מה היה עושה הלל הזקן? זכר למקדוש כהלל. כן עשה הלל בזמן שבית המקדש היה קיים, היה כורך מצה ומרור ואוכלה ביחד לקיים מה שנאמר על מצות ומרורים יאכלו. למה רק הלל עשה את זה? אף אחד לא עשה את זה קודם. כן עשה הלל, היה כורך מצה ומרור ואוכלם ביחד לקיים מה שנאמר על מצות ומרורים יאכלו. אמר רב שלמה קלוגר רעיון גאוני ביותר. הלל הזקן נאמר עליו בגמרא בברכות בדף סמך. תנו רבונון מעשה בהלל הזקן שהיה בא בדרך. ושמע כל צבחה, מישהו נתן צעקה. אמר הלל הזקן, מובטח אני שאין זה בתוך ביתי. הצעקה הזאת לא באה מהבית שלי. ועליו הכתוב אומר, משמועה רעה לא יירא, נכון ליבו בטוח בשם. הלל הזקן שומע צעקות, אומר, זה לא מהבית שלי. שואל רב שלמה קלוגר, איך הוא יכול להגיד זה לא מהבית שלי? משנה מפורשת באבות, אל תתייאש מן הפורענות. זה לא מהבית שלי. למה אתה בטוח זה לא מהבית שלך? מה אתה? יעקב אבינו אמר שהוא מפחד, שמה יגרום אחד. יעקב אבינו מפחד ואתה לא מפחד. מה הביטחון הגדול? זה לא מהבית שלי. אמר רב שלמה קלוגר, הוא לא אמר שהאסון לא מהבית שלו. הוא אמר, בבית שלי, גם אם יהיה אסון, לא צועקים. לא שהצעקה לא באה מהבית, שאין לי אסון בבית. בבית שלי יודעים שגם אם יש אסון, לא צועקים. למה? אומר פשוט מאוד. בגלל שהלל הזקן חינך אותם. שכל דבר שהוא ברע בסוף יביא טוב, אז אין סיבה לצעוק. אם ככה הוא אומר,
בוא נראה מה היה במצרים. הכילו אותנו מרור, דבר נורא והיום, מרורים. אבל למה הכילו אותנו מרור? הסיבה שהכילו אותנו מרור, כי הקדוש ברוך הוא רצה לזרז את הגאולה, לכן הוא עשה עליהם את קושי השעבוד שישלים. לכן הכילו אותנו במרור, כדי לזרז את היציאה שלנו. יוצא שגוף האכילת מרור היא זאת שהביא את הזירות של הגאולה. מה מסמל את הגאולה? את הגאולה מסמל את המצה. כך יצאו בני ישראל ממצרים, ממצה. היה אומר הלל הזקן, בוא ניקח את המצה והמרור, נקרוך אותם ביחד. כי המרור שהוא שיא של הרע, הוא זה שהביא לך בסוף את המצה. כן עשה הלל בזמן שבית המקדש היה קיים, היה כורך מצה ומרור ואוכלם ביחד, לקיים מה שנאמר על מצות מרורים יאכלו. למה? כי הוא לימד אותנו שהעניין של המרור הוא זה שהביא לבסוף את המצה. אם ככה נוכל להבין, שנמצאים בהפטרה של נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם, מה הנחמה הגדולה? כשם שיוסף ניחם את האחים שלו, כמי שיוסף דיבר על ליבם ואמר להם, רבותיי, כל הדמעות הביאו אותי, למה? להיות מלך במצרים, לפרנס אתכם ולחלקל אתכם. הקדוש ברוך הוא הוביל את המהלך הזה כדי למנות אותי למלך במצרים. כל הבחיות שהיו, יעקב בוכה, יצחק בוכה, יוסף בוכה, ראובן בוכה, יהודה בוכה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם כולם בוכים, אני עוסק בלברוא אורו של משיח. זה התהליך שכתוב כאן. ממילא, אומר הקדוש ברוך הוא, נחמו נחמו עמי, כיצד תהיה הנחמה? כשם שניחם יוסף את אחיו, והראה להם שכל הסבל רק צמח מזה טובה, ירא הקדוש ברוך הוא לכולנו בעיני בשר, זה מה שכתוב כאן. ונגלה כבוד השם וראו כל בשר ירדף, כפי השם דיבר. ירא לנו הקדוש ברוך הוא לכל אחד מאיתנו, שכל צער וכל עוגמת נפש, כל מה שעבר אדם בחיים שלו, הכל היה החושך סיבת ההורה. היא רצון שנזכה בקרוב ממש לבניין בית הבחירה, יקוים בנו שנראה בעיני בשר, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון, ועד יקוים בנו נחמו נחמו עמי, אומר אלוקיכם, והיא רצון שנזכה לזה במהרה בימינו, אמן ואמן.